דמוקרטיה מתגוננת זה רעיון שנולד בעקבות הניסיון המר של גרמניה הנאצית, אותה אמירה ידועה של גבל שאמר שהבדיחה הטובה ביותר בהיסטוריה זה שהדמוקרטיה נותנת לאויבים שלה את הכלים להרוס אותה או לחסל אותה מבפנים. מה שאנחנו רואים עם זאת בשנים האחרונות שנעשה שימוש בכלי הזה באופן שהוא פוליטי, מכיוון שבתי משפט מאוכלסים על ידי שופטים שמוטים יותר לשמאל, הם נוטים לפסול יותר רשימות שמזוהות עם הימין ולא עם השמאל, וזכורה לנו הפסיקה בעניין הפסילה של מיכאל בן ארי ואי הפסילה של עופר כסיף. ולאחרונה אפילו נעשה בזה שימוש גם כדי לסתום פיות של גורמים שיוצאים כנגד האליטות, גורמים שהאליטות מכנים כפופוליסטים, הם רוצים לסתום את הפה לעם שיוצא כנגד הכוחות האינסופיים שהם לקחו, וצריך להיזהר מהשימוש בכלי הזה. אני הייתי מעדיף מקסימום חופש ביטוי, אפילו הייתי מוותר על הכלי הזה, כדי שלא ישתמשו בו כנגד העם. שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד פרק של מושבה, הפודקאסט המעין יומי שלי, שבו אני מאיר בזווית משפטית, אקדמית, אסטרטגית, סוגיות שונות שעומדות על סדר היום, ואנחנו היום בפרק האחרון באותה סדרה על מה קרה לרעיון של זכויות האדם, הרעיון הליברלי של זכויות האדם, בעידן של הוורק, איך הוורק חיסל, פגע וחתר תחת הרעיון הליברלי הזה, והפך אותו לכלי במאבק פוליטי שמייצג את העמדות של השמאל הרדיקלי. הפעם אני רוצה להתמקד ברעיון של דמוקרטיה מתגוננת. רעיון שאומר, תראו, אנחנו מסתכלים על מה שקרה למשל בגרמניה הנאצית, על אותה אמירה מפורסמת של גבל שאמר שהבדיחה הטובה ביותר בהיסטוריה היא שהדמוקרטיה נותנת בידי האויבים שלה את הכלים להשמיד אותם מבפנים. אנחנו מכירים את הסיפור שהיטלר זכה בכשליש מקולות הבוחרים, הקים קואליציה, נבחר להיות קאנצלר, שרף את הרייכסטאג, איים על מתנגדיו, וביטל בעצם את הדמוקרטיה הגרמנית באמצעות חוק ההסמכה. כאשר אנחנו לוקחים את המקרה הפרדיגמטי הזה של איך אפשר לחסל את הדמוקרטיה מבפנים, אנחנו אומרים, תשמעו, כשאני מסתכל על מה שקרה לא רק בגרמניה, אלא גם במדינות פשיסטיות אחרות באירופה, אנחנו צריכים להגן על הדמוקרטיה, ועל הרקע הזה, לאחר מלחמת העולם השנייה, צמחה גישה אליטיסטית שמזוהה עם חוקרים כמו שומפטר, שבאו ואמרו, אנחנו צריכים להקים בתי משפט חוקתיים, אנחנו צריכים להפקיד כמה שיותר כוח בידי האליטות, כי אי אפשר לסמוך על ההמונים. ההמונים האלה הם יכולים להתהפנט תחת חלילה קסם של מנהיג דמגוג כמו היטלר, כמו מוסוליני, כמו מנהיגים אחרים. ועל הרקע הזה בגרמניה אימצו את הרעיון של הדמוקרטיה המתגוננת, ולאחר מכן אימצו את הרעיון הזה גם בחוקות של חלק נוסף של מדינות באירופה, שיש שם ניסיון פשיסטי, רואים את זה גם באיטליה, רואים את זה גם בספרד, וישראל לא הייתה חלק מהשיטה הזאת עד שב-1985, בעקבות עליית הכהניזם והרב מאיר כהנא, תוקן סעיף 7א לחוק יסוד הכנסת, שקובע שאפשר לפסול רשימות ששוללות את האופי היהודי והדמוקרטי, מסיתות לגזענות, או לאחר מכן הוסיפו גם הוראה שמדברת על תמיכה בארגון טרור או במאבק מזוין כנגד מדינת ישראל. עכשיו, על פניו הרעיון הזה נשמע רעיון מוצדק, זה מזכיר לנו גם את הסיפור הידוע שג'ון סטיוארט מיל מדבר עליו, אבל האם צריך לאפשר לאדם למכור את עצמו לעבדות? אם אנחנו דוגלים בחירות, אנחנו לכאורה צריכים לאפשר לו את זה, אבל אז התוצאה תהיה שלא תהיה לו חירות. זה פרדוקס, זה פרדוקס בחשיבה ליברלית, זה גם פרדוקס בחשיבה דמוקרטית, כי מה זה דמוקרטיה? דמוקרטיה זאת חירות בעצם של כלל האזרחים, וכאשר בא עם, למשל אלג'יריה בתחילת שנות ה-90, בבחירות שמתקיימות באלג'יריה, 89% מהאלג'יראים תומכים ברשימה שרוצה להשליט את השריעה, את ההלכה המוסלמית, כחוקת מדינת אלג'יריה. בא הצבא ופיזר את הפרלמנט, מנע את הסבב השני בבחירות, סוג של אימות של הרעיון של הדמוקרטיה המתגוננת. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים טיפה יותר לעומק, מה קרה לרעיון הזה שאמור להיות רעיון ניטרלי? הרי בגרמניה לאחר מלחמת העולם השנייה פסלו גם את הרשימה הנאו-נאצית וגם את הרשימה הקומוניסטית.
בישראל, המימוש של הרעיון של הדמוקרטיה המתגוננת כוון כמעט אך ורק למפלגות של הימין הקיצוני. אנחנו מכירים את הפסיקה של בית המשפט העליון לאחר התיקון ל7א, ואז בית המשפט העליון בעצם אפשר לרשימה המתקדמת לשלום, ברוב דחוק 3-2, להתמודד, רשימה שהייתה קשורה לתנועת אל-ארד שנפסלה עוד בשנות ה-60, ומצד שני לא אפשר לרשימה של מאיר כהנא להתמודד בבחירות, כי היא רשימה גזענית, כי פה יש ראיות יותר בסיסיות. מעניין לראות שאהרון ברק אימץ לשיטתי גישה שהיא טובה. גישה שאומרת אנחנו צריכים לצמצם כמה שיותר את האפשרות לפסול רשימות, והוא הכיל את זה באופן סימטרי גם לגבי מפלגות מהימין וגם לגבי מפלגות מהשמאל. אנחנו מכירים את הפסיקה משנת 2002, ששם ברק גם מנע פסילה מהשמאל את עזמי בשארה, את בל"ד, את טיבי, אבל גם מנע פסילה של ברוך מרזל מימין. יש חשיבות מבחינה סימבולית לכך שבית המשפט פועל באופן שנתפס גם כאופן סימטרי והגון כלפי שני הצדדים. אבל ברגע שהנשיאה, השופטת חיות, נכנסה לתמונה, בפסק דין מפורסם שעסק בשאלה האם יש לפסול את דוקטור מיכאל בן ארי מימין ואת עופר כסיף משמאל, אז ההחלטה של חיות הייתה לא סימטרית. היא אפשרה את פסילת בן ארי, ולא אפשרה את פסילת עופר כסיף. אנחנו רואים כבר פה ביטוי לאסימטריה בעמדה של הפסיקה. בתקופת הרפורמה, ברגע שהעם בא ומתקומם כנגד הכוח העצום שהאליטות לקחו, אנחנו רואים איך פתאום משתמשים ברעיון של הדמוקרטיה המתגוננת גם כדי לחסום את הקולות של העם. חנן מלצר, בדיון שהתקיים בכנסת סביב נושא כאן תאגיד השידור הציבורי, בא ואמר, אמירה קיצונית בצורה בלתי רגילה, אומר לחברי הכנסת מהליכוד שתמכו בהסדרת המעמד של כאן 11, אז דובר על ההפרטה, אמר, אתם מעמידים את עצמכם בסיכון כחברי כנסת שפועלים ומסכנים את הדמוקרטיה הישראלית. חנן מלצר, כן בעבר כשופט בית משפט עליון, וכשהוא אמר את הדברים האלו, הוא אמר את זה מתוקף הקפסיטי שלו, כיושב ראש מועצת העיתונות. אתם רואים איך משתמשים ברעיון של דמוקרטיה מתגוננת כדי לסתום פיות אלה אנשים שלא מסכימים איתך. גם בגרמניה אנחנו רואים איך המפלגה Alternative für Deutschland, המפלגה שקוראת לגישה יותר מחמירה בתחום של הגירה, ויוצאת נגד העמדות של האליטות הגרמניות, המודיעין הגרמני סיווג אותה כמפלגת ימין קיצוני, למרות שהמפלגה השנייה בגודלה בגרמניה. וזה צעד ראשון לפני סימון המפלגה כמפלגה שאולי בית המשפט החוקתי יפסול אותה. אנחנו צריכים מאוד להיזהר, לא לקחת את הרעיון של הדמוקרטיה המתגוננת, שדיבר על המקרה הפרדיגמטי של גרמניה הנאצית, ולעשות בו שימוש כקרדום לחפור בו, ככלי לסתימת פיות של יריבים פוליטיים. זה מה שמתחיל לקרות בגרמניה, וזה מה שקורה כבר בישראל. אני הייתי מעדיף לוותר על העיקרון הזה, ולחזור לעיקרון מוחלט של חופש ביטוי, ללא הגבלה וללא צנזורה, ושהעם יחליט.